Leitura do trecho da Torá que antecede a saída dos guerreiros de Israel ao campo de batalha. אתה ציוותנו בתורתך לאמור, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו ואל תארצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם, ילחם עמכם אויביכם להושיע אתכם. ואתה הנה אויביך ימיים, משנאיך נשאו ראש, עמך ירים מוסוג, והתייעצו הצפונך. תהיה עיניים חיילי צבא ההגנה לישראל, וכי עמך הקרבים היום למלחמה, על אויביהם. עזקנו ואמצנו, ריבה את יריבינו, לחם את לוחמינו, החזק מגן וצינה וקומה ועזרת עלינו, עובדנו מעל חסדך. אלוהי, שיתמו כ גלגל, כקש לפני רוח, אש תבער יער, וכלבת לעת הרים. נא אדוני הושיע נא, נא אדוני הושיע נא. וזכרת את אדוני אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. לימר סיכי השם דאוס כן שדעה אנרגיה פרה פרוספרת.